ספר סקסי, מה נשמע? היום אני רוצה לשתף אתכם בכמה מחשבות שעלו לי על אחד הנושאים שהכי קשה לדבר עליהם, מחלת הסרטן. לפני שאתם מגיבים לי איזו תגובה מנחמת, אני לא חולה. גם אף אחד מהמשפחה שלי, והלוואי שזה ימשיך ככה. אז מצד אחד אני לא באמת יכול להבין איך זה לעבור את המחלה האיומה הזאת, כמה צריך להיות אמיץ וכמה צריך להילחם בשביל להישאר כאן. אבל מהצד השני יש משהו שאני כן יכול להבין. פרסומות. עשיתי כמה פרסומות בחיים שלי. לנוסחה. מה? ויצא לי לראות באמת כמויות מטורפות של פרסומות, ביניהן גם כמה מהתשדירים למען המלחמה בסרטן. במקום מסוים זה עושה ממש טוב לראות שיש מי שדואג לילדים והנוער. וזה מרגיש הכי נכון לתרום, לעזור, לתמוך, להשתתף, כי החיים האלה כל כך חשובים, כל כך שבריריים. ואז בצעד ענק ניצחת, הבסת את המחלה. אתה יכול לחזור לשגרה. איזה שגרה בדיוק? כל התמיכה שקיבלת בתקופה ההיא כשהיית חולה מתחילה להיעלם, כי אתה כבר לא חולה. כל העיניים בבית ספר מסתכלות עליך עדיין בתור ההוא שחלה בסרטן. כל התשדירים כבר לא מדברים אליך, אם כבר הם סתם מעצבנים אותך, כי הם מזכירים לך כמה אנשים עוד נמצאים שם, כמה אנשים עדיין נלחמים, ואתה רק רוצה לחזור להיות ילד. רגיל, בלי תוספות. יוצא שברגע שניצחת את המחלה, מתחילה מלחמה חדשה. מלחמת ההחלמה. אחרי השחרור מבית החולים והשיבה הביתה, יש המון קשיים חברתיים, לימודיים, פגיעה בדימוי העצמי ואפילו ביכולות הפיזיות והקוגנטיביות שנפגעו עקב הטיפולים. אני רוצה לספר לכם על האתגר החברתי של האגף העל-יסודי במשרד החינוך וקרן טראמפ. בתיאור הסרטון יש קישור לאתגר, שבו תצטרכו להפעיל חשיבה מתמטית ולהציע רעיון יצירתי להעלאת המודעות ליום שאחרי המחלה. רגע? לפני החשיבה המתמטית ולפני שאתם נבהלים, תנסו לפתור את השאלות, לא הצלחתם בקטנה. אתם נמדדים הרי לפי היצירתיות שלכם והרעיונות שלכם, לא לפי כמה תרגילים במתמטיקה. ואני אומר לכם את זה בתור תלמיד כיתת מבר לשעבר, זאת אומרת, יש לי קשיי למידה, אבל גם יצירתיות. זה מה שחשוב. נכון, אמא? באתגר אתם יכולים להציע רעיונות לשלטי חוצות, תשדירי רדיו, פרסומות טלוויזיה, מה שאתם רוצים, באמת, כל דבר. בן הנוער המצטיין באתגר יזכה ב-20,000 שקלים לקידום הרעיון שאותו הוא הציע. וגם בני הנוער במקום השני והשלישי יזכו בסכום כסף כדי לממש את הרעיון שלהם. זה הכל היום, תודה רבה שצפיתם בסרטון, מקווה שעשיתי לכם משהו שהצלחתי להזיז דבר כלשהו אצלכם שם בזה. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון שמפעיל לכם התראה בכל פעם שעולה סרטון חדש, כי בכל פעם שעולה סרטון חדש אני עונה לתגובות שלכם ב-10 דקות הראשונות. משתדל לפחות. אל תשכחו גם להשתתף באתגר החברתי. תשאירו לי לייק, תגובה, שתפו את האהבה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.